השם, אנחנו נתחיל ללמוד כסדר ספר חשוב מאוד, ספר שערי עבודה של רבנו יונה מגדולי הראשונים. כך נקרא הספר, שערי העבודה, עבודת הקורבנות ועבודת התפילה עם שאר דרכי העבודה בכל המצוות לרב רבנו יונה, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. הפתח הראשון הוא שידע האיש העובד ערך עצמו ויכיר מעלתו ומעלת אבותיו וגדולתם וחשיבותם וחיבתם אצל הבורא יתברך, וישתדל ויתחזק תמיד להעמיד עצמו במעלה ההיא ולהתנהג בה תמיד. בכל יום ויום יוסיף אומץ לקנות מעלות ומידות אשר יתקרב בהם לבוראו וידבק אליו. ואם היה ראשיתו מצער, אחריתו יסגה מאוד. אומר הרב, הדבר הראשון, תדע לך, שאדם יכול באמת להתעלות ולהגיע למציאות של אדם שלם. הרי מה אנחנו רוצים? כל אחד רוצה להגיע לפסגת השלמות. זה החלום של כל אדם, להגיע לפסגת השלמות. פסגת השלמות, זה יכול להתבטא גם בענייני עולם הזה. הוא רוצה בית הכי טוב, ורכב הכי טוב, ומשרה הכי טובה, ומעמד הכי טוב, וילדים טוב, הכל טוב הוא רוצה, בקיצור. אבל זה עדיין העולם הזה. העולם הזה, רבותיי, זה משהו שחולף ולא נשאר ממנו כלום. כשאנחנו מדברים בשלמות האמיתית שלמענה נברא האדם, למענה לשלחו אותו לשליחות של העולם הזה, זה לא העולם הזה. העולם הזה זה רק כל מה שהשם נותן לך, זה רק מה שנקרא כמו פועל שעובד אצל בעל הבית והוא נותן לו רכב צמוד. אז מה זה המטרה? זה בשביל שהוא יוכל לעבוד. הוא נותן לו ארוחת בוקר, זה המטרה? זה בשביל שהוא יוכל לעבוד. גם בעולם הזה מה שיש לאדם זה בשביל שהוא יוכל לעבוד את השם, שיהיה לו קל, שלא יהיו לו הפרעות ומניעות. אבל זה לא המטרה. המטרה זה בית, כסף, רכב, מעמד, קשקושים, זה לא נשאר מזה כלום. אם זה היה אמיתי, היה נשאר מזה משהו. אבל אחרי 120 לא נשאר שום דבר. מה המטרה האמיתית? ודאי שעיקר המטרה של האדם, האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא. פרוסדור זה לא מקום שמשתאים בו. נכנסים לבית, נכנסים לפרוסדור, וממנו לטרקלין, לסלון. אז הפרוסדור הוא צר. אתם ראיתם פעם מישהו ששם בפרוסדור ספות, שולחנות, פסנתר, לא צריך שם כלום, השארים זה פתוח, זה רק לעבור. מי משקיע בפרוסדור? כל השקעה היא בטרקלין. העולם הזה, רבותיי, זה מעבר. מעבר? אוקיי. אז צריך שיהיה מעבר נעים וטוב, אבל זה לא המטרה. המטרה היא ודאי הבפנים, הפרוסדור, אותו טרקלין, אותו סלון גדול. הבית עצמו, המגורים עצמם, זה העולם הבא. אז כל אחד רוצה ודאי להגיע באמת, רוצה ורוצה, כל אחד במקומו הוא, להגיע לפסגת השלמות. רבותיי, איך עושים את זה? מה הפתח? צריך פתח. מה הפתח? אומר הרב דלך, הפתח הראשון זה, הרי אנחנו מתייאשים. אחד הכלים הכי חזקים שיש לעץ הערה בעבודת השם, לרסק את הבן אדם, לא להפיל אותו, לרסק אותו ולא להשאיר ממנו כלום, לא להשאיר ממנו אפילו פירור של כזית, כלום. יאוש. תדעו לכם, כשיש ייאוש, זהו. היצר הרע אומר, זה שלי. יצר הרע אומר, הבעל שם טוב, לא רוצה את העבירה בכלל. אין לו עניין בעבירה. למה? הוא אומר, מעבירה עצמה יכול להיות שיעשה תשובה, ועוד יהפך לו גם למצווה אם יעשה תשובה מהאהבה. אז יש מאוד צריך אותה. מעיקר מה שהוא רוצה מהאדם, שזה אחרי העבירה. הייאוש. תראה איזה אפס אתה, תראה איזה קטן, תראה, נפלת, תעזוב, זה לא בשבילך. לא בשבילך להיות דתי, לא בשבילך לעבוד את השם. זה אנשים שנולדו במאה שערים, בבני ברק,
אבא שלו היה אדמו"ר, סבא שלו היה, אני יודע מה, איזה רב גדול, איזה פוסק, אתה מה? מי זה אבא שלך? הוא לא שומר שבת אפילו. מה, אתה נורמלי? אתה צריך להיוולד גלגול הבא, בעזרת השם, תיוולד לאיזה מישהו טוב, אולי יצא לך משהו. אני אומר לכם, רבותיי, יצר הרע נקרא צייד הרמאי. כך מגדירים אותו חז"ל. צייד הרמאי. לא יחרוך, מראה מביאה את הפסוק במסכת עירובין, לא יחרוך מיד צדו. הוא חביבי צייד רמאי, הוא יודע לעבוד עם כל התחכומים שבעולם. ולכן אדם צריך להיות חכם ולדעת שכל מה שהוא תומן לך זה הכל שקרים, הוא משקר אותך. אין ייאוש בעולם כלל. מה שאמר רבי נחמן מברסלב, אבל שלום, רבותיי, זו מציאות חיים. הייאוש זה שטויות, הגמרא אומרת, ייאוש שלא מדעת. מאיפה בא ייאוש? כשאין דעת. אדם שהוא בצער, הוא מאבד את הדעת שלו. אין לו דעת עכשיו. אין עם מי לדבר. אל תרצה את חברך בשעה שמתו מוטל לפניו. למה הוא עכשיו בצער? אין לו דעת. מה אתה מרצה אותו עכשיו? שתוק, לך! צריכים לדעת שמי שרוצה באמת להגיע למציאות ולהגיע למשהו גדול, מוזר מאוד. תהיה גאוותן. אל תהיה גאוותן. אסור להתגאות. ויגבה ליבו בדרכי השם. אתה צריך לדעת מי אתה. אתה צריך לדעת מה אתה שווה. ברגע שאתה יודע מה אתה שווה, אתה לא תמכור את עצמך בעבור נזיד עדשים. אתם יודעים מי האדם הכי מסוכן בעולם? האדם הכי מסוכן בעולם, אני תמיד אומר את זה בשיעורים, מי שאין לו מה להפסיד. הוא נשפט לשמונה מעשרי עולם. זאת אומרת שהוא צריך לחיות כמו מטושלח בשביל לשבת בצוהר. הוא ימות עוד לפני שיגמר. איך עם שמונה מעשרי עולם? שמונה כפול 25, השם יעזור לו, צריך לחיות עד גיל 200. מי גם, מאיפה? ויש לו תיקים, ויש לו, אל תשאל מה אין לו. יש לו ספריות, לא תיקים. אז מה, הוא יוצא החוץ, יש לו בעל לרצוח עוד בן אדם, קיבל עוד מעשר עולם, תן עוד 20, מה, הוא ימות הרבה לפני. זה אחד שאין לו מה להפסיד, אחד שאין לו כלום בחיים, אין לו מה להפסיד, הוא עושה את כל הטעויות שיכולות להיות. וזה אחד הטעויות הכי גדולות. ותדעו לכם, פה נופלים הרשעים, שהם נהיים רשעים, מה מניע אותם להיות רשע? אומר לעצמו, אבד סברם ובטל סיכויים. אין לי סיכוי. אני אבוד. תדע לך, פה אתה נפלת. זה המתנה הכי גדולה, נתת ליצר הרע, הגשת לו אותו לעצמך על זרי דפנה. יצר הרע אומר, וואו, זה כולו שלי. אמרנו, הוא התייאש. אני צריך להיות גאה בדרכי השם. זה אומר הרב, הפתח הראשון הוא שידע איש העובד ערך עצמו. בוא נדע, יודע מי אתה. אתה יודע, רבותיי, אנחנו יודעים מי אנחנו, אנחנו מסתכל על עצמנו כעל גוש בשר. מה אתה מסתכל על זה? מסתכל על מה שבתוכך, אלוהי נשמה של עזת הבי תאורה. אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה לפחתה בי, מנדה נפח, מדינה נפח. אתה חלק אלוהה ממעל, אתה בן אדם גדול. את אישה גדולה, אתה ילד גדול, אתה ענק, אתה יהודי. יהודי ייחודי, אתה מיוחד, לא כמו כולם. וזה רבותיי חסר למלא, מלא, מלא, מלא אנשים בעולם, ויש כאלה אפילו יושבים ליד ספר, לומדים, ועדיין חסר להם הדבר הזה. תכיר את ערך עצמך. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, אנחנו עמו וצאן מרעיתו, בנים אתם לשם אלוקיכם, בני בכורי ישראל, תתייחס לעצמך. ומתי השם קרא לנו בני בכורי ישראל? שהיינו ילדים טובים, צדיקים, עם פאות, לומדים. היינו במצרים, הדרובים על כל הראש, עובדים עבודה זרה ביחד עם המצרים, עושים שטויות, ושם הקדוש ברוך הוא אומר לפרעה, בני בכורי ישראל. איזה בני בכורי? זה בכור זה? כן. אח שלי, גם כשאתה למטה, תזכור שהלמטה זה בכלל לא המקום שלך. המקום שלך הוא למעלה. תפס ועלה. תפס ועלה. תכיר את הערך שלך. אדם שהולך ברחוב עם תיק שיש בו מיליון דולר ולא יודע שיש לו מיליון דולר, הוא לא יודע לשמור עליו. הוא צריך לדעת שיש לו מיליון דולר, הוא צריך גם לדעת מה זה שווי של מיליון דולר. אבל אם הוא לא יודע מה הערך של זה, הוא ממש לא יגיע לכלום. אני אתן לכם דוגמה, אני פעם, כמה פעמים אמרתי את זה. פעם אמרתי בשיעור ששכר מצווה בעיה על מלאכה. השם לא יכול לשלם לאדם שכר של מצווה אחת בעולם הזה. למה? כי כל העולם הזה לא מספיק לשלם על מצווה אחת. כי העולם הזה הוא חולף ועובר, הוא רגעי, הוא גשמי וחולף, והשכר של המצווה הוא רוחני והוא אינסוף, הוא לא נגמר. אז אם השם ישלם לך בעולם הזה, אז אין מספיק. כאן אני אקח את כל הגלובוס, לתת לך על מצווה אחת, שילחת פעם אחת פיני, זה לא מספיק.
בא אליי חכמולוג ואומר לי, אתה יודע מה כבוד הרב? עזוב, מספיק, לא מספיק. אני מוכן לחתום אצל רב, אצל עורך דין, אצל מי שאתה רוצה, שאני מוכן שהשם יוריד לי פעם אחת תפילין, ויביא לי לא את כל העולם, יביא לי מיליון דולר. יישר לי את הגב, יופי. ואני אעשה מלא מצוות כבוד הרב. שאלה טובה. אחלה שאלה. מה אתה אומר הרב, הוא יביא לי? נכון שהוא לא יביא, אז עזב אתה. אמרתי לו, אני אגיד לך גם למה הוא לא יביא לך, אתה צודק שהוא לא יביא לך, אני אגיד לך למה. אמרתי לו, תשמע, למשל לך משל למה הדבר דומה. תראו כמה משל יפה יצא לי בסייעתא דשמיא. ילד אחד הלך ברחוב, בדרך לבית הספר. היה לו זמן, הוא רואה שעה 7:40. והיה ילך לבית ספר 7:40, יש לו זמן, לבית ספר 2 דקות מהבית. הלך לגינה ושיחק. כשהוא משחק, הוא פתאום רואה משהו נוצץ בחול. חשב שזה ג'ולה. הרים יעלום. לא פחות ולא יותר שווה 2 מיליון דולר. יעלום יקר המציאות, משהו נדיר. עכשיו הוא לא יודע מה זה יעלום. הוא שם את זה בכיס, חשב שזה ג'ולה. שיחק בבית ספר, למד, שיחק, בהפסקה, יצא. בדרכו הביתה, הוא נכנס לקיוסק השכונתי. והוא מסתכל, אתם יודעים, יש לילדים את הקטע הזה, שאפילו אין לו כסף לקנות, אבל טוב, מראה עיניי מהלך נפש. איזה בפלה. וואי וואי, איזה גלידה. איזה ארטיק לוקס, תראה את זה. וואו, ארטיק בומבה. וזה, קוראים לזה, אני יודע, שוקובו. וזה, בובובו, אל תשאל. וזה, הוא כל הזמן מסתכל, כל מיני סוגים, גומי גם, גמי גום, אל תשאל מה אין שם. העיניים שלו מרצדות. אמר לה, מוכר ילד, אה, אתה משגעת, אמר, יש לך כסף ולך כסף, זה החוצה. הוא תגיד לי, אין לי כסף, אבל תראה, יש לי פה כזה ג'ולה יפה. אני אביא לך אותה. תביא לי ארטיק. הוא מסתכל, הוא קולט, אמר לה, זה יעלום. הוא קולט, זה יעלום. אמר לה, ילד, אתה יודע מה? אני לא אביא לך ארטיק אחד, תראו איזה גבר הוא יצא איתו. הוא הוציא מהמקרר, ארגז שוקו שוקו, שוקו וניל, שוקו בננה, שוקו בו. בקיצור, ארטי קראנץ' וניל, קראנץ' דובדבן, קראנץ' שלא המציאו גם. הביאו לו גם שוקולדים ופסק זמן מהמקפיא. בקיצור, רימיס אוטו שלח לו הביתה. הוא יצא גבר או לא גבר? גבר. אתם יודעים מה האמת? אם ההורים שלו מגלים את זה וטובעים אותו, הוא נכנס לכלא. זה נקרא הונאה. למה? מה, שילמתי. אתה לקחת ילד שלא מבין כלום, וגנבת ממנו יעלום, מה שילמת לו בארטיקים? 1,000 שקל. 5,000, 10,000, לקחת לו. מיליארד, מיליונים. אתה גנב. אבל הילד הסכים. שואל אתכם, הילד הסכים? הילד לא מבין להסכים, הוא לא מבין כלום החיים שלו. הוא חושב שהוא מבין, הוא לא מבין כלום. הוא חושב שזה ג'ולה. אם הילד היה מסכים, מבין, הוא היה יודע שיכול לקנות את הבית חרושת של הארטיקים יחד עם העובדים שם, עם הכסף הזה. אתם מבינים? אתה כשאתה אומר לך, שמע, לא שואב, אני מסכים, קח מצווה אחת, תן לי. פש, אם אני אתן לך זה עונה, שאתה תבוא לעולם ואתה תצעק עליי, למה נתת לי? אתה ביקשת, אבל לא הבנתי בזה. מה שאני אתן לך? טיפש. אתה בעולם הזה לא מבין מה הערך של מצווה אחת. רבותיי, אין לנו מושג והשגה. מושג והשגה מהערך של מצווה, של אמן אחד. פעם אחת יהודי ענה אמן. ואני לא מדבר על אמן יהיה שמר הבא. רבותיי, אי אפשר לתפוס בשכל אנוש מה יכול אדם לזכות ממילה אחת של אמירת אמן, מברכה אחת, מלימוד תורה של פסוק אחד, מאות אחת של תורה. אין לנו מושג. צריכים לדעת, רבותיי, יהודי צריך להכיר את הערך שלו ואת הערך של התורה. לדעת מה אתה שווה. כשאתה תדע מה אתה שווה, אתה לא תמכור את עצמך בעבור נזיד עדשים. מתי אני מתחיל למכור את עצמו בעבור עדשים? אני באמת לא מבין במסחר. אני לא מבין מה זה תורה, אני לא מבין מה זה מצווה. רק כשאתה תבין או את תבין עם הערך של מצווה, זה לא ייראה כך. אדם לא היה מסכים להחליף שיעור תורה בשביל ללכת למקום אחר, בשביל כל עוד שבעולם. לא היה מסכים. אדם לא היה מסכים להחליף תפילה במשהו אחר בעד כל עוד שבעולם. לא היה מסכים, כאילו היה יודע מה הערכה. אשרי אנוש שבאמת יגיע לאותה מדרגה של הבנה באפס מה זה העולם הבא, מה זה מצווה, מה זה ערך של מצווה. אם היה לנו עיניים לראות
עיניים לראות, לרגע אחד, מה זה העולם הבא? לא היה בן אדם, היה חוטא פעם אחת. לא הייתה מציאות כזאת. לא הייתה מציאות כזאת. אם היה אדם לעיניים לראות פעם אחת מה זה עונש אחד של גיהנם, לא הייתה מציאות שאדם יחטא בחיים שלו. יעבור מה שיעבור, יתהפך העולם, הוא לא יחטא. זה אפילו לא היה ניסיון בשבילו. הוא לא היה מסתכל על זה בתור ניסיון. הוא היה צוחק. צוחק! אבל מה הבעיה שלנו? עוד הפעם אותה הבעיה. לא מעריכים ולא מצליחים להבין את הערך הגדול של התורה והערך הגדול של המצוות והערך הגדול שלנו, אנחנו בתור בני האדם. אומר הרב, תדע לך, קודם כל תכיר את ערך עצמך, מי אתה? ויכיר מעלתו ומעלת אבותיו. מי היה אבות שלנו? אתה יודע לאן אתה קשור? אתה יודע למה אתה שווה? למה אתה שייך? גדולתם וחשיבותם וחיבתם אצל הבורא יתברך. מישהו יכול להבין מה זה החיבה? אברהם הוא אבי, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אבינו אברהם הוא אבי. ואוהב את יעקב את עשיו סניתי, ואוהב את יעקב את עשיו סניתי, סניתי, השם סונה, ואותך אוהב, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, חמלה גדולה ויתרח עמלתה עליו. קולטים את הגודל האהבה של הקדוש ברוך הוא לפחות שבישראל. אין לנו מושג בהשגה. הפחות שבישראל, מה מעלתו אצל הקדוש ברוך הוא? ולא כל שכן אותו אחד העוסק בתורה ומשתדל לקיים את המצוות. או אותה אישה ששולחת את בעלה לשיעורי תורה. מישהו, אישה יכולה להבין מה זה רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולן. מה זה את? את א' ת'. היא קיימה את כל התורה כולה מא' ועד ת'. מי זאת האישה הזאת? זאת ששולחת את בעלה ללמוד תורה. שולחת אותו לשיעורי תורה. את, כל התורה שלך. רבי עקיבא אומר להם לתלמידיו, שלי ושלכם שלה, הוא מצביע על רחל, אשתו, הכל שלה, בזכותה כל התורה. היא שלחה אותי ללמוד, היא הוציאה אותי מעם הארץ, שהייתי אומר, מראה פסחים לנתת, הייתי אומר, מי תנת עמך ואשכנו כחמור, אמרו תלמידה ורבנו, אמור ככלב, אמר להם, לא, חמור שובר את העצם וזה לא שובר את העצם. אז היא הוציאה אותו ממדרגת עם הארץ למדרגת רבי עקיבא, הדורש כתרי אותיות, שמשה רבנו שואל מה זה. לאן הוא הגיע? שהוא הכיר מעלתו ומעלת אבותיו, שהוא הבין שעם הארץ זה משהו זמני, ואפשר אפילו בגיל 40 להתחיל ללמוד א', ב', כן. בגיל 40 הוא לא התבייש מאף אחד. א', ב'. ותראו מה נעשה ממנו, רבי עקיבא. רבן של הרבנים. הרב של רבי מאיר, הרב של רבי שמעון בר יוחאי, לקלוט בשכל. מי זה היה? כי הוא הבין. כי הוא לא התייאש. לא אמר אני בן 40, עזב חתיאר, אמרנו, מה אני אעשה עכשיו? שום כלום. אין מאוחר, אין מוקדם ומאוחר בתורה. תתחיל עכשיו. עכשיו תתחיל. כשאנשים אומרים, אני לא יודע כלום. מה אתה לא יודע כלום? כמה אתה בן 20? כמה אתה בן 30? עקפת את רבי עקיבא. אתה יודע לקרוא? ואתה מסתלבט. רבי עקיבא, בגיל 40, לא יודע אפילו לקרוא. אתה יודע לקרוא? אתה יודע חשבון? הוא לא יודע כלום, כלום. אפס מאופס. חוץ מללכת לצון, לעשות להם, הוא לא יודע כלום. זהו. ותראה לאן הוא הגיע. אז יש ייאוש? מי שיכול להגיד על עצמו, אני לא יכול להגיע? אין דבר כזה. רק מה, אתה לא מעריך את עצמך. תכיר את הערך שלך, תדע לך נשמת שדי תבינם. אז זוהר הקדוש אומר, חזל אומרים שאברהם אבינו ידע את כל התורה כולה. איך ידע את התורה? אז כתוב ששתי הכליות שלו, הכליות של אברהם אבינו היו שופכות לו תורה. מה זה כליות שופכות תורה? מה זה הדבר הזה? נשמת שדי תבינם. ברגע שאדם דבוק בדבקות אמיתית בבורא יתברך ומכיר את מעלת הבורא יתברך, את מעלתו עצמו, יפתח לו. זה כבר מדבר מתנה. פרשת שבוע קראנו, ממדבר מתנה. מתנה נחליאל. נחליאל במות, במות הגיא. ממדבר מתנה. אדם ששם עצמו כמדבר, מוכן להיות כמו מדבר. חם, קשה, קשה, אין מים. לא ניתנה תורה לאוכלי המן. למה הם היו במדבר? ביטלו את כל העולם הזה, לא מעניין אותי כלום. אני מוכן הכל. כל הקשיים לעבור. ממדבר, שם עצמו כמדבר מתנה. תורה ניתנת לו במתנה. שמעת? מתנה. נפתח לו המוח ונעשה כמעיין המתגבר וכנער שאינו פוסק. וממתנה נחליאל. לא מספיק נוחלו אל. עוד יותר מדרגה גבוהה. קבל דעות גדולות גם בדברים רוחניים גבוהים ביותר. ומנחליאל במות. מגביעים אותו ועושים אותו חשוב. אוי ואבוי, אבל יש את המשך. אבל אם מתגאה, מבמות הגיא, זורקים אותו מלמעלה עד למטה. זאת אומרת, יש גאווה טובה ויש גאווה רעה.
הגאווה הטובה זה להכיר את ערכי, ויקבע לי בו בדרכי השם, אני לא, אני איש גדול. אבל לא שאני מתגאה על אחרים, ואני מתגאה על הבריאות, ואני ואני ואני. זה, יזרוק אותו מלמעלה עד למטה. אבל כל אחד צריך לדעת. אתה אדם גדול. אתה בנם של אברהם, יצחק ויעקב. אתה בנם של הגדולים הללו שהיו אהובים אצל הקדוש ברוך הוא ואפתהו. וזכרתי את בריתי אברהם, ואת בריתי יצחק, ואת בריתי יעקב, ואף את בריתי יעקב. הקדוש ברוך הוא זוכר את הברית. הקדוש ברוך הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. זוכר חסדי אבות. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, ברגע שאתה תעריך את עצמך, תעריך את הקדוש ברוך הוא, תעריך את התורה, וואו, אין קץ וגבול, לאן אתה יכול לנסוף. ברגע שנהיה בקיע חס ושלום באחד מהשלושה הללו, או חוסר הכרה בגדולת הבורא, או חוסר הכרה בגדולת התורה, או חוסר הכרה בגדולת עצמך, זה לא משנה, אחד מהם בקיע, מרסק לך את הכל. מרסק לך את הכל. אסור. כל זה צריך להיות ישראל, אורייתא ויקוד שבריך וחד, וכל השלושה האלה זה יחידה אחת. שברת חוליה אחת, הרסת. שלמות. זה מה שהוא אומר. והשתדל ותחזק תמיד להעמיד עצמו במעלה ההיא. איזה מעלה? מעלה שאני בן של אברהם, יצחק ויעקב. בן מלך, ילך ברחוב. הוא לא יתנהג כמו אנשים פשוטים. עכשיו עורך דין. הוא ילך יישב עם ארכי פרחי, שתי איתם ערק, שופט. הוא יעשה ככה? אני בעל מעמד. אתה מבין שאתה לא שייך לעסק הזה. כשאנשים מתחזקים, חוזרים בתשובה, אני ממשיך ללכת לשבת עם החברים שלי, עם השטויות שלהם. הוא לא יגיע לאף מקום. זמן קצר שתראה אותו חזרה איתם, בלי כיפה, בלי כלום. למה? הוא לא מכיר את ערכו, שהוא כבר לא שייך לעסק הזה. זה לא שאני שונא אותם, אני לא שייך לשם. אני כבר לא שייך לכאן. אני החלפתי, אני עברתי לבל, אני בעולם אחר. אני בעולם אחר. במקום שאני אביא אותם אליי, אני אביא אותם אצלי, שהם ילמדו ממני לעלות, אני יורד אליהם. טיפשות. תעלה אותם למעלה, לא תרד אליהם. זה דבר חשוב מאוד לדעת. תכיר את הערך שלך בן אדם. תדע לך, אתה אדם מורם מעם. לא שייך שאתה תעשה שטויות ותעשה דברים שלא מתאימים לך. ודאי, לבני תורה יש את הצורה שלהם לחיות וליהנות. היום היינו בים, אז יכול לבוא לים. רואה, הנה הרב זה. הרבנים הולכים לים. מה, רבנים מזוהים פלסטיק? גם הוא צריך לחיות, גם הוא צריך להירגע, גם הוא צריך את השמש, את המינרלים. את השחרור, ודאי, אנחנו בני אדם, אבל הכל בדרך של תורה, בצניעות, בצורה מסודרת, כמו שצריך, בן אדם. אנחנו לא הולי, בר מינן, כמו הנזירים האלה, שהם אומרים שהם קדושים, פו על הקרחת שלהם. קדושים, מה הם קדושים? מרחם השם, טומאה ותחת טומאה. מה הם? קדחת, חרפת המין האנושי. חרפת המין האנושי, אנשים שהוא הכי צרות בעולם לבני האדם, והכי הרגו ורצחו זה הם. אז מה הם עושים? כביכול הוא לא מתחתן. תורה אמרה, תתחתן, קח אישה. תאכל, תשתה, תעשה הכל, בקדושה. בקדושה. אז אני צריך לדעת שאני, אומנם בן אדם, יש לי את הצרכים, מותר בדרך התורה, בכל דרך הדעו, והוא יושב רחותיך, אני הולך עם הכיוון האמיתי. זה מה שאומר הרב, שאני מכיר באמת במעלתי ומעלת אבותיי, אז אני לא הולך לעשות שטויות, אני נזהר, אני שומר. זה מה שאומר, וכל יום ויום יוסיף אומץ לקנות מעלות ומידות, אשר יתקרב להם לבוראו וידבק אליו. ואם היה ראשיתו מצער, אפילו שמתחיל לך צער, אין לך קשה, אחריתו יסגה מאוד, בסוף הוא יצליח. תדעו לכם רבותיי, אסור להפסיק. ההתמדה, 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 וזה מה שרבי עקיבא לא סתם, הוא לא בתק שום דבר אחר. שרחל אמרה לו, תשמע, עקיבא, אני רוצה להתחתן איתך, תלמד תורה, אמר לה, איזה תורה, אני עם הארץ, תעזבי אותי. שום דבר לא חיזק אותו. לא איזה שיעור תורה בדיסקונקי ולא כלום. התבוננות מעמיקה. מה הוא הסתכל? הוא ראה את המים שמטפטפים על האבן. הוא אמר לי, יש לב אבן, איזה הלב שלי תורה יכולה להיכנס בו? אבן אני. אין, אני שונא את תלמידי חכמים, אני לא בקטע של דתיים, עזוב אותי. הוא ראה מים שנופלים על האבן, והמים עשו חור באבן. אמר לי, עקיבא, תראה, אם המים עשו חור באבן, אז תורה שלי משלה למים לא תעשה חור בלב שלי? ודאי. ומזה הוא קם והסכים. מה הסוד שיש במים? מים באמת יכולים לעשות חור באבן? איך?
מים הם רכים, האבן היא קשה. אלא זהו סוד ההתמדה. רבי עקיבא הבין שיש עניין של התמדה. נכון, ביום הראשון יהיה לך קשה, ביום שני יהיה לך קשה. אבל שאתה תצמיד, ואתה תצמיד, בסוף יהיה חור. המים שנופלים על האבן, הטיפה הראשונה שלפנה על האבן, היא עשתה חור באבן או לא? לא. לא היה חור, שתקל לא תראה חור. אבל מי שאומר שהיא לא עשתה חור, הוא התבדה. זה לא נכון, ודאי שכן עשתה חור. למה? כי אם הטיפה הראשונה לא עשתה חור, אז גם הטיפה השנייה היא ראשונה. וגם השלישית היא ראשונה, וטיפה המאה, והטיפה המיליון היא גם ראשונה. יוצא שאף טיפה לא צריכה לעשות חור. אלא על כוח שגם הטיפה הראשונה עשתה חור, אלא מה? זה חור שהוא לא נראה בעין שלנו. זה חור מיקרוסקופי, שאתה לא תראה אותו בעין רגילה. במיקרוסקופ תוכל לראות איזושהי תזוזה, איזושהי תזוזה קטנה. אבל על התמדה, טף, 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 חור. אבל תראו לצורכם שניקח דבן מנסה קרטיף, נסובב את האבן, טיף, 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 100 שנה לא יהיה חור. למה? אין התמדה. התמדה זה באותה נקודה. בשביל זה תראו שאם אדם רוצה להתחזק בנושא מסוים, זה לא עכשיו לוקח את כל הספר המוזר ולומד אותו. הוא לוקח נושא וחוזר על אותו נושא שהוא צריך אותו בלי הפסקה. יש לו בעיה עם כעס, קח את העניין נושא של כעס, תלמד אותו עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, זה הופך להיות חלק מהמציאות שלך. זה נטמע עליך בתוך האיברים, זה נהיה חלק ממך. אתה אוטומטית נזכר במאמרי חז"ל, כל הכועס, כל מיני גיהנם שולטים בו. כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. כל הכועס בידוע שעוונותיו מרובים בזכויותיו. כל הכועס, וואו, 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 כמה מאמרים על כעס. יאה, הוא יחזור על זה, ויחזור על זה, וישנה את זה. להפוך להיות חלק מהמציאות שלו. לא קוראים פעם אחת וזהו. תדרושון יום-יום. זה מה שאומר הרב, נכון? ראשיתך יהיה מצער, למה? כי החור עדיין לא נעשה. ואנחנו אוהבים היום הכל מהר. היום תראו כל האוכל, אינסטנט. באותו שנייה סמי, באותו שנייה מוכן. כשאנחנו היינו ילדים, לא היה דבר כזה. מיקרוגל. אם היית מביא מיקרוגל לבית לפני 40 שנה, אומרים לך שיש בפנים שדים. מה זה? מיקרוגל, מה זה? איזה מיקרוגל? משוגע? כשאני שמעתי פעם ראשונה שהייתי ילד שהמציאו את המיקרוגל, אני התעלפתי. אמרתי, זהו, התחילו להגיע שדים לעולם. אז זה שטויות, מה זה מיקרוגל? אמרו לי שיש פקס. פעם הראשונה שמעתי על זה שזה יצא, אמרתי, זהו, בוא נענה לך, כל העולם נהיה שדים, מה זה? הוא מוכניס פה דף, יוצא שם, איך זה יוצא? איפה הוא עבר? אני שואל את עצמי, איך הוא עבר באוויר ויצא שם? אתה לא מבין, כאילו, דברים שוגעים. אבל, בזמננו, שאנחנו היינו ילדים, אם הייתה מבשלת במטבח ארוחת צהריים מהבוקר, חצי יום מבשלת. האוכל הזה בשלת פתיליה ולאט לאט, היה זמן לכולה, עולם נעצה. אנשים, היה להם סבלנות, היום אין אנשים סבלנות, רוצים הכל כאן ועכשיו. אונליין, טק, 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 קודם, קודם, קודם שנייה. פעם לא היה דברים כאלה. יש אנשים, גם בתורה אנשים רוצים הכל אונליין. אני אבוא היום ללמוד, אני היום אקבל תעודת רב, ואתה תהיה קצת לפני, ערב רב. איזה קשקושים אלה? לאט אח שלי, לאט. עוד יום ועוד יום ועוד יום. תדע לך, כל פעם שאדם בא ללמוד, עוד טיפה נפתח הלב שלו לתורה. עוד טיפה קליפות יורדות ממנו ומתנקה. עוד טיפה. אסור לך להתייאש בן אדם, תמשיך. תמשיך. אני אומר לכם רבותיי, אני ראיתי דברים, אני ראיתי דברים שאנשים הם מסרבים להאמין להם. אני אומר לכם, אסור להתייאש מאף אדם, ולאף אדם אסור להתייאש מעצמו, ומאף אדם אסור להתייאש. אני סיפרתי לכם פעם, אני היה לי ישיבה ביהוד. היה לי אחד התלמידים, כן, זה יבין יותר מהר. זה, אני אדבר איתו, הוא יענה לי בסוף, יענה לי בסוף, יגיד לי, די, הבנתי. הוא בלוק איתום, אין דברים כאלה. כלום, כלום, שום קליטה בסיסית ולא עניינית. אתה מדבר איתו? כמו תפוח אדמה. יום אחד, כשאנחנו לומדים, הוא יושב בכיתה, נכנס אחד, היה טרקטוריסט אחד ביהוד, חילוני. אגרום לו שבתאי, לא אשכח עד היום. הוא נכנס, הוא מסתכל, והוא פתאום, שבתאי, מה אתה צוחק? עשו לי ככה, אמרתי לו, מה? מי זה לומד פה? מי אתה צוחק, תגיד לי? זה בלוק. מה אתה מושיב אותו פה? שילך לעבוד.
אמרתי לו, תראה, אם זה אלגברה, אמרתי מתמטיקה או מסקוע אחר, הייתי אומר לך, אתה צודק, אבל בתורה אין חוקים. אדם הכי סתום, התורה יכולה לפתוח לו את הלב. עדיינו! תראה, אתה רואה את זה? שלי יגדל שערות פה, הוא יבין משהו. אמרתי לו, טוב, שבתאי, אנחנו ניפגש. קיצור, רבותי, עברה איזה שנה, שנה וחצי, והבן אדם לומד, והמוח שלו נפתח. ואתם לא מאמינים, כולם היו, כול יהוד מכירים שזה בלוק. יום אחד שבתאי עובד בחוץ, אני קורא לו, שבתאי! אומר לי, רד, רד מהטרקטור. הטרקטור אתה לא, כחבא את הטרקטור, רד. מה? אני מראה לו איך הבחור הזה יושב ומלמד אחרים. אמרתי לו, סתכל. עזוב, נו, זה סתם, מה, הוא באמת מבין? אמרתי לו, תכנס. אמרתי לי, אני לא מאמין שזה יכול להיות. אמרתי לו, תראה, אם הטרקטור שלך מצליח לחפור באדמה, אפשר לחפור גם במוח. צריכים לדעת. רבותיי, אין בתורה כללים בכלל. האדם הכי סתום בעולם יכול להיות גדול דור, והאדם הכי גאון יכול להיות אהבל שבדור. תדעו לכם, אין בזה כללים. בדרך כלל כל גדולי הדור היו סתומים כשהיו קטנים. בדרך כלל כל גדולי הדור זה לא המוכשרים, זה האלה שהיו פחות. אני הכרתי אנשים שלמדו איתי. השפיצים שבשפיצים, רבותיי, אתם לא מאמינים איזה מוח מבריק. אני אומר לכם, דפי גמרא קשים ביותר, עם תוספות, עם ראשונים. זה היה הצורה של הלימוד שלהם, הייתי חושב שהם מסתלבטים. הנה, מה אתה עושה? מה אתה, אבל? מה אתה עושה? באים למבחן של 40 דף, גמרא רש"י, תוספות, עושים את המבחן ככה. מוציאים 100. איפה הם היום? כלום לא נשאר מהם. זה היה רואה חשבון, זה רואה סרט, והוא... כל אחד רואה משהו אחר. לא נשאר מהם כלום. ודווקא אלה שהיה להם קשה, תראו אותם היום כל אחד רב ובעל מעמד, והגיע לדברים נפלאים. אז מה זה אומר? מי שלא התייאש, ומי שנלחם, ומי שלא חיפש רק את, מנעמי העולם הזה, ובאמת החליט להשקיע, ולקח את עצמו לידיים, אבל הבן אדם הזה, אתה רואה אותו, טיפס ועלה. הרמב״ם היה ילד סתום. אבא שלו זרק אותו מהבית. אמר לו, אתה לא יודע ללמוד, לך מפה, אתה לא רוצה ללמוד. הוא כן רצה ללמוד. הוא מעיד על עצמו שהוא בא לבית כנסת, שפתח את הרחל, בכה, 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 ונפתח לו המוח. זה היה הרמב״ם. אני קצת מצאתי לעצמי מקביל לזה. לא שאני משווה את עצמי לרמב״ם, חלילה, אפילו בנעליים שלו, מתחת לנעליים שלו 800 מיליון אמה, אני לא יכול להיות. אבל אני אומר לכם, אני בתור ילד, הייתי סתום לחלוטין. לא היה לי שום הבנת הנקרא, הייתי קורא סיפור, מה קראת? לא יודע. קורא את הסיפור, לא מבין כלום. אין לי שום הבנה. כיפה אדומה. לא הבנתי כלום. כל סיפור שאתם רוצים. הייתי יושב בכיתה מנסה להבין, והרב היה חושב שאני לא רוצה ללמוד, אבל אני לא מבין כלום. היו צועקים עליי, קיבלתי סתירות, קיבלתי צ'פחות, ביזיונות, כלום. יום אחד, אני כל כך ניסיתי להבין, וזה כל כך פגע בי שהרב נתן לי צעקה, אז כל כך בכיתי, יצאתי מהכיתה. וזהו, לא אכלתי יותר. אז הכיתה שלנו הייתה פה, ובדלת ליד זה היה בית מדרש. נכנסתי לבית מדרש, סגרתי את הדלת, ילד, בן 13, פתחתי את ההיכל ובכיתי בלי הפסקה. אני אומר לכם, איזה שעה וחצי אני רק בוכה ומתפלל. בוא נראה, בוא נראה, מה אתה רוצה ממני? תגיד, אני רוצה ללמוד, צוחקים עליי, אני לא מבין כלום, מה אני אעשה שאני סתום, תפתח, מה אתה רוצה שאני אעשה? מאותו רגע נפתח לי המוח. מאותו רגע התחלתי להבין. הייתי יושב, הייתי מתפלק, זה כאילו בן אדם שלא היה לו משקפיים והוא לא רואה, פתאום הוא רואה, ככה, יא, אני מבין מה אני קורא. ומאז נפתח לי קצת המוח. עד היום זה סתום, אבל השם יעזור, ייפתח. אבל אז קצת נפתח לי המוח והתחלתי קצת להבין. אז אני אומר, רבותיי, דווקא שמי שקשה לו, ומי ש... יהיו לכם, הקושי בונה את האדם. טוב, פעם אחת בצער, ממאה פעמים שלא בצער. לפום צער, אגר, יש כאלה חושבים לפי הצער, השכר בעולם הבא. אני מפרש את זה בפן אחר לגמרי. נכון, שכר בעולם הבא. עזוב, שכר בעולם הזה. כמה שיש לך צער יותר גדול, השכר שלך הוא יהיה יותר גדול בהבנה שלך. כמה שאתה מצטער יותר וקשה לך יותר, השכר שלך יותר גדול בהבנה שלך, כשאתה מבין, אתה קופץ, אתה שמח, אתה נהנה. מי שקורא ומבין, הוא לא נהנה. הוא רואה את זה פשוט. כל ברור. אין לו את הקושי של התורה. אין לו את הקטע של הפיצוח, של ה...
לשבור את המשוכה הזאת. וואי, הבנתי, יואו, אין שמחה כסחה, זה כתרת הספקות. זה לפעמים צער רגע. כמה שהצער יותר גדול בהבנה, ככה הסחר הרבה יותר גדול. האור הוא יותר גדול. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כמה שקושי שלך בעבודת השם, בקניית איזה מידה, או בהתגברות על איזה תאווה, הוא יהיה לך יותר חזק. יהיה לך כרגע שאתה תעבור את זה, אתה תהיה מאושר יותר מכולם. יש אחד נולד בלוק. כך כותב בעל התניא. יש אנשים שלמדו בלוקים. הוא בלוק קרח. רואה אישה, מה אני אעשה לה? זה לא מדבר עליו בכלל. הוא נקרא אדם מצונן. ככה זה השם של בן אדם כזה. אדם מצונן, קר בטבעו. יש אחד, יש להבה. הוא לא ראה אישה. הוא ראה נעל של אישה. הוא כמעט מת. הוא כבר הגיע עד אישה לאן? לאודו וללפלן. אתה ראית נעל יא מדרוב. תראה לאן הוא הגיע. אני אמרתי פעם, שמו איזה חידוש יפה, אני לא זוכר אם אמרתי לכם את זה, תראו כמה זה אמיתי. בפרשת המרגלים, מה קראנו? תראו כמה זה אמיתי. פרשת המרגלים קראנו, פרשת ציצית, שם כתוב, וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם, ולא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם וכו'. חז"ל אומרים שאדם שהולך ושם ציצית, אז בציצית יש פתיל תכלת. אומרת הגמרא, כשאדם מסתכל על הציצית שיש בו פתיל תכלת, תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, לרקיע דומה לכיסא הכבוד. כשאדם יראה את הציצית הוא יזכר בכל זה, אין מצב שיחטא. איזה יופי, נפלא. תגידו לי את האמת, רבותיי, מי בפעם האחרונה ראה ציצית וראה את כיסא הכבוד? מי שירים אצבע, אני שולח אותו פה לאשפוז. מישהו ראה את זה פעם? לא ראיתי, נכון. אז מה כתוב פה? מה זה, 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 זה חז"ל, זה לא בדיחה. אז למה בן אדם, איפה זה? מה זה? אלא, רבותיי, צריכים לדעת. כשהתורה אומרת לי ולא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, איך התורה יכולה לדרוש ממני עכשיו, שמע, כשאתה רואה את הציצית תראה את כיסא הכבוד? אני לא רואה כיסא כבוד, אני רואה חוטים. מה אתה רוצה ממני? אני בן אדם. מה, אני מלאך? אומרת לך התורה, תראה, אני אגיד לך משהו. ולא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. יש הרבה אנשים לא מבינים מה זה זונים, מה זה זנות? זנות זה מלשון מזון, ככה אומרים חז"ל. אדם ניזון מזה. כמו שאדם אוכל, הוא ניזון, כך זנות זה סוג של מזון שגם ממלא אותך, והוא חסר לך והוא ממלא אותך. מה התורה אומרת? תשמע את בן אדם. הגמרא, מסכת עבודה זרה, אומרת שאסור לאדם להסתכל על בגדים של אישה שתלויים על החבל. שמעתם? אסור. למה? מה יש בזה? ואז הגמרא, תראה, כשהוא רואה בגדים תלויים על החבל, אז תוך שנייה הוא יכניס לתוך הבגדים אישה, ומכאן כבר הוא יגיע לכל הדמיונות והוא נוסע עם זה. למה? איך אתה מגיע מסמלה עד לאישה ועד לגופו של מעשה, רחמנא ליצלן? איך הגעת? כי אתה אוהב את זה. מה שאומרים, תראה, אם אתה תאהב אותי, אתה תגיע מהציצית גם עד אליי. אתה הבנת את זה? זאת אומרת, לא סתם זה קשור אחד לשני. ציצית הכנף תלתחלת ולא תטוח אחרי לבבכם. מה זה הקשר? תדע לך. אם אתה תאהב את השם, אתה מחוץ תגיע עד לבורא. כמו שאתה אוהב אישה, אתה רואה שמלה או נעליים, אתה מגיע עד אליה, תאמין לי שאם תאהב אותי גם מחוץ, אתה תגיע עד אליי. כמה אתה אכפת לך ממשהו, כמה זה מדבר אליך, ככה זה יעבוד אצלך. מתי, אם אנחנו נכיר מעלת עצמנו, מעלת אבותינו, מעלת התורה, מעלת המצווה, שמצווה היא מלשון צוותא, חיבור, היא מחברת אותי עם הבורא. צוותא. אנחנו אומרים ששכר מצווה מצווה. מה השכר של מצווה? מצווה. כי מצווה גוררת מצווה, נקבל עוד מצווה. אבל אומר האדמו"ר מקוץ ששכר מצווה מצווה. השכר של המצווה, אני מקבל את המצווה, את הבורא, ואני נדבק אליו. וואה, איזה יופי. זאת אומרת שרבותיי, אנחנו חייבים להגיע לגבהים, אבל אנחנו לא מעריכים את עצמנו, מזלזלים בעצמנו. והשיטה של יצרה, לא להביא את עצמך להיות גדול בישראל. כל אחד יכול להיות גדול וענק בישראל. כל יהודי יכול להיות הכי גדול בישראל. כל אחד יכול להיות גדול דור. מה מונע אותך מזה? מכירים את זה? מכירים את המושג הזה? נראה לך, אני לא מסתלד. איזה דפוק אני. מה זה כולה? מה זה גיבול הרבה הזה? מה, יש לי משהו שונה ממך? יש לך מוח אחר, ראש, הכל אותו דבר. גם אם תהיה מוח הכי סתום, זה בכלל לא תלוי בזה.
זה תלוי ברצון שלך, בתפילה שלך, בכמיהה שלך ובמסירות נפש, אתה מוכן למסור הכל וגם יעבור עליך מה שיעבור, אתה לא מוותר על המטרה. אני חדור מטרה עד לפסגה לא עוזב. מי יעלה בהר השם? עבודת השם תפילה להר, אני רוצה להגיע לנקודה ההיא. אבל קיבלת מכה בדרך ואמר חברו לא נורא חבר, יש להם צרות גדולות יותר, קיבלת פצצה ברגל, פצצה בברך, פצצה בראש, חתך פה, הוא ממשיך לטפס. סיפרתי לכם אותו מטפס הרים, הם מטורפים. הם עולים למעלה להרים, הם לא רואים בעיניים. הוא החליט לעמוד, לעלות על המון בלד, יהיה מה שיהיה. על האברסט, יהיה מה שיהיה, רוצה להגיע לפסגה. זה מרחקים מטורפים, רבותיי, זה, אתה עולה למעלה לגבעים שכבר האוויר קופה. הריאות, אתה נושם, האוויר קופה בריאות, הם מזריקים לעצמם חומר כדי שהם לא ימותו, מהנשימה. הם לא רואים בעיניים. רבותיי, הם לפעמים לבד, באמצע שום מקום, אם הוא נתקע, תדבר ללמפה, תתקשר. אין קליטה, אין כלום, אין מי. אתה שם לבד, אתה והקדוש ברוך הוא, מה למזל שלך נפלת, מת, אף אחד לא ידע גם איפה אתה. קראתי למטפס הרים אחד, רבותיי, הוא עלה, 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 עלה. שבו עד כמה בן אדם יכול מטורף חדור מטרה. הוא עלה, הכניס את היד שלו בין הסלעים, ומנסה לעלות, פתאום הוא קולט שהסלעים נתנו תזוזה ונעלו לו על היד. אין מצב להוציא את היד, תקוע. מה הוא עושה? תתקשר, למי? אין. מה הוא עשה? אתם יודעים מה הוא עשה? חמורוג הזה. הוא מטפס שרים, הוא מצויד. הוא הוציא מהנזרמיל שלו מאחור את מסור, חתך את היד, והמשיך לטפס למעלה עם יד אחת. מה אתה רוצה לטפס? תראה את זה מטה. לא, הוא חייב להגיע לפסגה, למה אתה כלום? הוא טיפל בעצמו, קשר לעצמו, סידר לעצמו, עלה עד למעלה. תורפים. מה, אני לא אומר לכם שתעשו את זה, כן, אל תחתכו את הידיים. אבל אני אומר, כן, אבל אני אומר, תראו כמה הוא חדור מטרה, הוא רואה את הפסגה, שלא מעניין אותו כלום. נפגע, נפצע, לא מעניין אותו כלום. יש לו מטרה אחת, אני שם. אצלנו רבותיי זה, טוב בוא נראה, אין בוא נראה, או שאתה חדור מטרה או שאתה לא חדור מטרה, בוא נראה, אין בוא נראה, אני רוצה להגיע לשם. אם אברהם אבינו יכל, גם אני יכול. אם יצחק יכל, אני יכול. משה יכל, אני יכול. 70 זקנים יכלו, גם אני יכול. עם ישראל בדור דעה יכל, גם אני יכול. חזוניש יכל, וחפץ חיים יכל, והבן ישחי יכל, גם אני יכול. השיטה הכי טובה שאני צריכה להגיד לך, אתה לא מסוגל, גמר, הוא גמר אותך. תראו בצבא, אחד הדברים הכי הכי חזקים בצבא, אתם יודעים מה זה? לא הנשק, לא התחמושת, לא האוכל, לא משנה מי האויב ממול. אתם יודעים מה זה? מורל. חיילים שאיבדו את המורל שלהם, אמרו, תקחו אותם, זרקו אותם לפח עם כל הנשק שלהם. אם הם בפחד, זרוק את הצבא לפח. הצבא שממול יהיה חלש, יפרק אותם. חיילים שיש להם מורל, שמנפחים אותם, אנחנו יכולים, אתם מסוגלים, אתה מסוגל, יש לך כוח, אתה מסוגל. רבותיי, הם ינצחו. הם יכולים להיות מועטים מול האמה והם ינצחו אותם. מה אתם חושבים שהמכבים יצאו להילחם? איך אתם יצאו להילחם? תגידו, מה ההיגיון שלכם? ודאי שיש להם ביטחון בקדוש ברוך הוא במאת האחוזים. אבל הם הולכים חדורי מטרה, אנחנו הולכים להציל את התורה ואימא. אני מת, אז אני מת, לא אכפת לי. גיבורים ביד חלשים. הם היו גיבורים, נכון. ואלה היו חלשים, אבל חדורי מטרה. להם אין מטרה על מה להילחם, אלה יש להם על מה להילחם. מי שבא מלחמת ג'יהאד, מלחמת קודש, והוא מבין שהמלחמה שלו זה על הבית, חבל לו על הזמן. מי שיראה חתולה שרודף אחרי הכלב, בדרך כלל זה נגמר שהכלב קורע אותה. חתולה עם גורים, זה ייגמר אחרת. היא תקרע אותו. אלא אם כן תביא איזה כלב, לא יודע מה, אם חתול לא מפחד ויש לו גורים, זה נגמר אחרת, שתדעו לכם, חתול הוא מאוד חזק, מאוד זריז, בעל חיים מטורף. תדעו לכם, זה נמר קטן. אם לא היה לו את הפחד בגלל הגודל הקטן שלו, הוא יכול לפרק כל דבר. אם כלב נופל על חתולה עם גורים שהיא קיבלה את הג'נן שלה, היא קורעת לו את הצורה, היא מפרקת אותו. למה? למה בזמן רגיל את לא עושה את זה? יש לה על מה, יש לה גורים. זאת אומרת, אתה מבין שיש לך על מה להילחם, אתה פתאום נהיה חזק. מה קרה? בואי נו, אתה לא יודע מה יש לי פה, יש לי פה תיק מיליון דולר. יש לי פה תורה, אני צריך לשמור עליה. אתה מבין שיש לך על מה להילחם? פתאום אתה נהיה חדור מטרה, פתאום אתה נהיה חזק. אבא שיהיה ברחוב, ומי שיבוא לעשות לו משהו, נו, הוא נמצא עם הילדים שלו, זה כבר תמונה אחרת לגמרי. הוא מבין, בואי נה, זה הילדים שלי. הוא ישבור את הראש, אפילו הוא יהיה חלש, פתאום אתה רואה אותו נהיה, בואי נה, לא מאמין שזה הוא. בואי נה, הילדים שלי פה. ומה איתך? על עצמו, לא כזה. וככה זה עובד. כשאנחנו נבין שיש לנו מה להרוויח, ויש לנו הרבה מה להפסיד, אנחנו נלחם עד הסוף. הבעיה מתחילה, רבותיי, שאדם חושב שהוא קטן, שהוא אפס, אין לו מה להפסיד, במילא אין לו כלום, שטויות. יש לך מלא מה להרוויח ומלא מה להפסיד. אתה מישהו גדול. המלאכים מסתכלים עליך בערצה ובכניעה, בקנאות מסתכלים עליך מלאכי השרת.
תראה את זה, ילוד אישה, תראה לאן יכול לטפס, לעקוף את מלאכי השרת. מבחינת הנשמה, הנשמה של אדם הרבה יותר גבוהה ממלאכי השרת. אז מקנים בך מלאכים. אז אתה יכול להגיד, הגמרא אומרת, מסכת חולין, שיהודי יכול להגיד שם השם אחרי שני מילים, שתי מילים, והמלאכים רק אחרי שלוש, קדוש, קדוש, קדוש השם, ואילו האדם, שמה ישראל השם? ואין רשות למלאכי השרת לומר שירה למעלה. שירה, מלאכי השרת, רבותיי, אין לנו מושג קודש. טובלים בנהר דינו, קדושים, אין להם לא קינה, לא שנאה. כולם אהובים, כולם אומרים, אפשר להבין מה זה שירת מלאכי השרת? והקדוש ברוך הוא אומר להם שקט, אתם לא אומרים שירה, אין לכם רשות. מתי אין לכם רשות? רק אחרי שעם ישראל יגידו שירה למטה, יש לכם רשות להגיד שירה למעלה. שנאמר, ברון יחד כוכבי בוקר, מי זה כוכבי בוקר? זה עם ישראל, נמשלו לכוכבים. רק אחרי זה ויריעו כל בני אלוהים. ברון יחד כוכבי בוקר, והדר ויריעו כל בני אלוהים. עכשיו יש לכם רשות. לפני עם ישראל, סתמו את הפה, אני רוצה לשמוע אתכם. מישהו מבין רבותי, יהודי אחד כזה פלח יושב פה למטה, הוא אומר למלאכים, חכו לו. הוא ידבר אחר כך. זה? כן, זה. שקט! זה. מה זה? מישהו מבין מה זה ערך של נשמה של יהודי? מה אתה מסתכל על הפרצוף שלו שיש לו שפם, שיש לו חדשקונים פה? מה אתה מסתכל על הצורה, על המלבושים, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב? יש לנו בעיה עם, עם המבט העקום הזה, המבט הלא נכון הזה. מבט מעוות. המבט האמיתי צריך להיות, רבותיי. אל תבט אל יופיו ואל גבח קומתו, כי מי הסתיעו. לפעמים אנחנו מסתכלים על אדם גדול בתור, בגלל הצורה שלו. עזוב את הצורה. כי האדם יראה לעיניים והאלוקים יראה, והשם יראה ללבב. אתה מסתכל חיצוניות, עזוב את הקשקושים. זה לא עובד ככה. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יכול לעלות, יכול לנסוק, ויש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים. תפוס אותם. תניע את הכנפיים ותתחיל לנסוק, תתחיל לעלות. אל תוותר לעצמך. אל תעשה לעצמך הנחות. רבותיי, מי שעושה לעצמו הנחות עם ה', בסוף יהיה לו הנחות באלף. הוא יענח הנחות רבות. איי, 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 למה הייתי טיפש? איי, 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 למה נכנעתי? איי, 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 למה לא נלחמתי? יבוא לעולם הבא, יראה את החבר שלו, ויראה את עצמו. תראה איפה הוא, תראה איפה אתה. ויכלת לעלות מעליו, ואתה ישנת. הוא לא ויתר, ואתה ויתרת. הוא לא נכנע, ואתה נכנעת. הוא לא התייאש, אתה התייאשת. הוא נלחם, ואתה החלטת לנוח. המנוחה, רבותיי, מקומה בעולם הבא, לא בעולם הזה. ושם ינוחו יגיעי כוח. המנוחה שם בעולם הבא. מנוחה נכונה, בישיבה עליונה, תחת כתפי השכינה, במעלת קדושים וטהורים, זה העולם הבא. היום העולם הזה זה עולם העשייה. היום לעשותם, ומחר לקבל שכרה. כאן צריך להילחם. וכל מלחמה היא הצלחה. כל מלחמה. אנחנו מסתכלים על ניצחון כהצלחה. עצם העובדה שנלחמת זו הצלחה. שאנשים בודקים מבחן לפי כמה קיבל הילד. עצם העובדה שהוא הוציא 10, הוא הצליח. הוא לא הצליח, מה אתה נורמלי 10? זה לא עבר אפילו. הוא הצליח 10%, למה אתה מתעלם מה10% הצלחה שלו? הוא הצליח 10%, למה אתה משהו לא הצליח? אתה רוצה לנחם אותי? לא, זה לא שבת נחמו, אני אומר לך מציאות. 10% זה נקרא הצלחה. נכון, הצלחה של 10% זה הצלחה. אם תתלהב מ10% של הצלחה מהחניך, מהילד, מחר הוא יביא 20. וואו, 20, הכפלת את עצמך, אתה מבין? 10 קפצת ל-20 פי 2. זה 100%. פעם הבאה הוא הביא 50. אוי, לאן זינקת? בוא נעזר, יוצא בסוף 100. אבל אחד שיראה ילד יגיד לו, יראה, אתה לא מתבייש, אתה מביא לי מספיק 60. זה תשובה, זה מבחן, אתה לא יכול. אתה לא מתבייש, עושה בושות לאבא שלך. הוא פשוט לא רואה את הילד, הוא רואה את עצמו. הוא רואה את עצמו. אני רוצה שהבן שלי, אני, אהבה שלו, שהוא צריך להביא 100. איך הוא יביא 100 אם אתה נותן לו סיכוי להביא אפילו 30? מי שירד עליו פעם הבאה הוא להביא גם 30. אבל שאני אגיד לו, שמע, הנה 60 זה סימן שאתה יכול, תתאמץ עוד טיפה, תביא 70. רק 70? 70 תביא. תבקש ממנו 70, הביא 80. הוא רוצה לטפס. וואו, הבאת 80! 85, הוא הביא לך 100. תבינו, ככה זה עובד. ברגע שרומסים, האדם, וזה לא נאמר רק על מישהו אחר, זה גם על עצמנו. וזה פה העבודה הכי קשה. על עצמנו זה הכי קשה. להגיד לאחרים זה קל, תגיד לעצמך אח שלי. הצלחתי 10%, אני מסוגל להצליח 100%.
אני אראה לך שאני אכנע. לא צריך, אני בנוי לזה. שטויות והבלים, מה זה בנוי? מה זה פה סולל בונה? מה זה קשקושים האלה? מה זה בנוי? מה, אתה מפגר? לא. חסר לך משהו? לא. יש לך הבנת הנקרא? כן. יודע לקרוא? כן. קצת חסר לך בהבנת הארמית? לא נורא. יש מילון, יש אבטיח, יש כל מיני. פתח, תסתכל, מה אתה רוצה? לאט לאט זה יהיה שפה שלך, זה יהיה חלק ממך. הבעיה שלנו רבותיי שאנחנו רוצים הכל אינסטנט, כמו שאמרתי מההתחלה. הוא בא היום, הוא רוצה היום להבין את הגמרא. לא תבין. תגיד לעצמך, לא תבין היום, אין לי בעיה. היום אני יושב. הס קטו שמה ישראל, לעולם לגריס איניש והדר לסביר. גמרא מפורש, מסכת עבודה זרה. תגרוס ואחרי זה תסביר, קודם כל תגרוס. תקרא, זה חרישה, קודם כל תחרוש, אחרי זה תקרא עוד הפעם, אבל הפעם בקטעים קצרים. הפתח הראשון הוא שידע איש שעובד דרך עצמו, בוא נעצור פה, הבנתי, נמשיך הלאה. תראו, בואי נשפח, אור, תתחיל להבין, אומנם עדיין זה לא סגור, אבל עוד פעם, אתם יודעים שבאמת לימוד תורה צריך להיות, שואל מישהו, תגיד לי, חזרת על הלימוד? כן, כמה? מלא. כמה זה מלא? פחות 3 פעמים. טוב, אז בואו תבינו שבשביל להבין, להבין, לא בשביל לזכור, צריך 4 פעמים. הבנה בסיסית זה 4 פעמים, שזה תראו תמיד רש"י ותוספות למעלה, זה לא סתם. יש למעלה בשורות הרחבות למעלה וניות צרות, 4 שורות תמיד, ברש"י ותוספות. להגיד לך 4 פעמים זה בשביל להבין. בשביל לזכור זה מינימום 40 פעם, ולמחמירים 100 פעם. והמחמירים יותר זה 101. הרב משה פיינשטיין עליו השלום גמר את הש"ס 1,000 פעמים. תופסים בשכל? מה זה? מה זה המספרים האלה? אתם יודעים להגיד את זה 1,000 פעמים? אתה יודע מה זה ללמוד ש"ס? זה לשבור את השיניים? הבן אדם לומד ולומד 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 ולומד. הרן הרב עובדיה העיד על עצמו שפעם בחופש, בבין הזמנים של חופש הגדול, הוא חזר על מסכת גיטין 40 פעם. תלמדו גיטין פעם אחת, לא 40 פעם. 40 פעם בבין הזמנים, מסכת גיטין. זה רק בבן של הזמנים. מה הוא היה עושה בזמנים? אני לא יודע. זה לא נתפס. אבל הוא רצה, והוא האמין בעצמו. וכמו שאתם מכירים את הסיפור, שהוא מגיל קטן כתב על עצמו, עובדיה יוסף, הוא כתב על עצמו, עובדיה יוסף, ראשון לציון. הוא כך כתב על המחברת שלו בתור ילד. הוא הציב יעד, שם אצבע, ואמר לי שם אני מגיע, והוא הגיע. כי הוא החליט שהוא רוצה. ואם רוצים, רבותיי, יהפוך רצון, רצון, תשכח צינור. אם אתה רוצה, אומר הזוהר הקדוש, תהפוך את המילה רצון, יהיה לך צינור. זה הצינור שיוביל אותך לכל דרך. יש לך רצון? הכל בסדר. רצון זה לא הסכמה, אני עוד פעם מדגיש. רצון זה לא הסכמה. כן, אני רוצה, מה אתה רוצה? אני רוצה, מה אתה עושה בשביל זה? כלום. אז אתה לא רוצה, אתה מבלבל את המוח. אתה רוצה, אתה לא רוצה, אתה מוכן. אני מסכים, זה לא שאתה רוצה. מי שרוצה מוכן לעשות הכל כדי להגיע לרצון שלו. יש לו משאלה? הוא פשוט יגשים אותה. אני רואה בחורים צעירים, וואי, איזה כוח רצון מטורף. עובדים כמו חמורים. שמה אתה עובד? אני מכין כסף לטיול. אני יוצא לחול, אני מכין. תכין לך הדרך ושילשת את גבול ארצך. מכין כסף. הוא חוסך כל אגורה. יש לו חבילה והוא יוצא. איזה יופי. הוא עובד יום ולילה. יש לו מטרה, טיול. ללפלנד. הוא הולך לראות את ניל סוגרסן עם הברווזים שם. הוא נוסע להוואי, להביא שמפו. הוא נוסע על כל העולם, הוא הולך מסתובב. חזרת מה בא? כלום. אבל הוא הציב מטרה, הוא עשה אותה. שכאלה החליטו ללמוד עריכת דין. רבותיי, לימודים מפרכים, יומלים יום ולילה. פתאום אתה רואה אותו, למה? מה, אתה לא יוצא עם חברים? איזה יוצא עם חברים, הרב? אני עכשיו לומד. לילה, יום, אני לא יושב. או, איזה מתמיד, השתבח שמו. בוא תלמד גמרא. אני לא בנוי. הוא בנוי להיות עורך דין. למה? עורך דין זה ראשי תיבות עוד. יש לך עוד כסף? עוד. עוד. שנאמר, עוד. עוד. עוד ינובון בשיבה. גם כשהוא זקן הוא עושה עוד. זה לא נגמר. הוא רוצה כסף. כשאתה רוצה כסף, אתה יודע להתמיד. אם תחפשנה ככסף, נבקשנה ככסף, נאמר על התורה וכמה מטמונים תחפשנה, אז תבין לך כסף. אם תתייחס לזה כמו לכסף, אתה תגיע לאיזה מטרה. הבעיה שלנו, רבותיי, זה שאנחנו מגיעים לתורה, אנחנו מלאי הנחות.
עושים הנחות ומבדרים לעצמנו ולא מוכנים להתאמץ ונבעלים מכל שטות ומתייאשים מכל דבר שקרה לנו בדרך. אתה רואה מה קרה לי, אז הנה סימן. פתאום הוא יודע להביא סימנים. מה זה, עבדה? מה זה סימן? אין שום סימן אח שלי. אין אדם לומד, עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. תיכשל ותקום, תיכשל ותקום. אבל בסוף אתה תעמוד על הרגליים. אין אחד בעולם, רבותיי, למד תורה ביום הראשון יהיה למדן. אין דבר כזה. אין אחד שלא נפל, אין אחד שלא טעה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. תראו בספרים. תמיד מוציא ספרים. הם כותבים לך בספר. שמע, כתבתי ספר, אבל כשם שאי אפשר לבר בלא תבן, ככה אי אפשר לספר בלא טעויות. אז אם טעיתי, תקשר אליי, תגיד, לשלח לי הודעה, איפה הטעות שאני אתקן. יש טעויות. כשם שאי אפשר לבר בלא תבן, אי אפשר לחלום בלא דברים בטלים. אין מה לעשות. גם חלום, אפילו שאחד מ-60 מנבואה, חייב להיות שם בפנים דברים בטלים. מה לעשות? ככה זה בנוי. צריכים לדעת, רבותיי. השורות הקצרות האלה שקראנו פה מכילות ים ומלואו, ולא נגענו בכל. אבל מה שאני אומר, רבותיי, זה דבר אחד. אם אנחנו נדע שאפילו הים מורכב מטיפה ועוד טיפה, כן, זה הזיה, אה? יש לכם מושג כמה מים יש באוקיינוס? מישהו נסה, יכול לחשוב? רבותיי, הם אומרים שהים של האוקיינוס שלנו עלה בתקופה האחרונה ב-3 מעלות. יש התחממות, זה המון. אתם יודעים כמה, אם אני רוצה עכשיו לחמם את האוקיינוס, אני רוצה, מה אני אמור לעשות? אולי נשים את המאיץ של הדוד שמש? אולי נשים איזה מזלג ענק? רבותיי, אתם יודעים מה החוקרים אומרים? כי מדומני זה המספר, כמה אני, שאני זוכר, 100,000 פצצות אטום כדי להעלות את האוקיינוס בחצי מעלה. שמעתם? 100,000 פצצות אטום שיכולות להחריב את כל הגלובוס הזה 100,000 פעם כדי להעלות את האוקיינוס בחצי מעלה. תבינו מה זה הדבר הזה, מה זה הגיגית הזאת שמקיפה אותנו. וכל זה מורכב מטיפה ועוד טיפה. חז"ל אומרים, חכמי ישראל יכולו להגיד לך כמה טיפות יש בים. שמעתם? כמה טיפות, אם זה לף לספור, כמה טיפות יש בים. חכמי ישראל מסתכלים על העץ, אומר לך, בעץ הזה יש 24,000 עלים ועוד 12. היה פעם, בזמן הגאון מווילנה. תפס אותו איזה גוי, מלך או שר, תפס אחד הגדולים, אמר לו, אם אתה לא אומר לי כמה עלים יש בעץ הזה, אני הורג אותך. ואני סופר אותם, ויש אחד, אפילו אחד, קלעת בול, אחד יותר, אחד פחות, אני הורג אותך. אמר לו את המספר מדויק, ספרו את כל העלים, בול. איך יכול להיות? יש קצה וגבול לחוכמה שאדם יכול להגיע? אי אפשר. אז צריכים לדעת, רבותיי, גם האוקיינוס מורכב מטיפות. וגם החוכמה של גדולי ישראל מורכבת מעוד טיפת מידע ועוד טיפת מידע, וזה הופך לים גדול שאין לו סוף. ואלה הם הדברים שאמר רבי אלעזר בן הורקנוס, שהוא אמר, הרבה תורה למדתי מתלמידיי ורבי, ואמר, אם תיקחו את כל הימים ותעשו אותם, את כל הים, ים, ימים, ים, ים, ימים, תעשו אותם דיו. עשה מכל המים האלה שמענו דיו. ותקח את כל העצים, תעשה מהם קולמוסים, שהעצים יהיו עפרונות. ואת כל השמיים תעשה יריעות, תעשה מהשמיים דפים. ותכתוב את התורה שלמדתי מרבי, רבי יוחנן בן זכאי זה אפילו לא טיפה מן הים ממה שלמדתי ממנו. אוי, קיבלתי סחרחורת. שמעתם? וכל מה שלמדתי ממנו זה לא טיפה מן הים ממה שיש בו, ברב שלי. אוי, זה בכלל קיבלתי לגמרי, זה זז לי המוח. אתם קולטים כאילו, זה לא עכשיו סיפורי בדים. וכל מה שלמדתי, ולא חיסרתי ממנו אלא ככלב הלוקק מן הים. כלב לוקק מן ים, ראיתם פעם כלב שותה מים של ים? הוא יהיה יותר צמא, כמה הוא ישתה? לקיקה אחת והוא עושה, וילך, נכון? זה מה שהוא לקח. אז כמה תורה הייתה ברבי יוחנן בן זכאי, רבו של רבי אלעזר, יש לכם, רבותיי, אפשר לתפוס בשכל? אה? מישהו יכול לעצור פה ולהגיד לי, וכל זה, איפה דוד המלך? איפה משה רבנו? תבינו מה זה התורה שלנו, זה משהו שלא נגמר. ועדיין הם הכניסו טיפה ועוד טיפה והם נהיו כאלה גדולים, הם הגיעו לזה. זאת אומרת, רבותיי, שאם תרצו אין שעה גדה, אפשר להגיע. שאלה כמה אתה מוכן להשקיע, כמה אתה מוכן להבין שבאמת אתה מסוגל, ולדעת דבר אחרון הכי חזק מכולם, שזה לא תלוי רק בך. המורה אומרת, תדע לך, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה.
יתפלל לבעל החוכמה שייתן לו חוכמה. אז זה הגמרא אומרת בסיכום. זאת אומרת, לא מספיק רק ללמוד, צריך גם להתפלל, שהשם יעזור לנו, שיפתח ליבנו בתורתו, וישמיר בנו אהבתו, ובאמת ייתן לנו חוכמה, בינה ודעת, וייתן לנו את ההצלחה בלימוד. זה, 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 זה דבר גדול. והרבה פעמים, כמו שאני אומר לכם, גם אנשים לא מאמינים בעצמם שהוא יכול פעם מפעם לשמור שבת. שמע, זה גדול עליי. אין מילה כזאת. תוציא את המלקסיקון שלך, אין מילה כזאת שקוראים לה גדול עליי. אתה יכול ואתה מסוגל, אתה יהודי, זה בתוכך, זה קיים בך, פשוט תוציא את זה מהכוח אל הפועל. נקודה. אני לא מסוגל להניח תפילין יום יום. שטויות. אין דבר שאתה לא מסוגל. כמו שאתה, שאתה לא מסוגל, פשוט אתה לא רוצה. אם אתה רוצה, אתה תגיע. זו העבודה שלנו, אחרים יקרים. זה שערי העבודה, זה הפתח הראשון שרבינו ככה, רבינו יונה פותח לנו איזה צוהר קטן כדי להגיע אל האמת, אבל יש כאן הרבה עוד דרך להתקדם קדימה, בעזרת השם, בלידה שבוע בנראה עוד. אבל זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, באמת זו העבודה שלנו. העבודה שלנו היא ללכת עם הקדוש ברוך הוא, עם יד ביד, ולא להירא ולא לא תירא ולא תחת. יד ביד עם הקדוש ברוך הוא, אני איתך ריבונו של עולם. קשה, קל, לא משנה, אני ממשיך הלאה. נופל, קם, ממשיך הלאה. אין כזה דבר ייאוש, אין מציאות כזאת. רבותי, ייאוש זה לא מדעת. תכיר את מעלתך ומעלת אבותיך. תדע מי אתה. תדע מי זה הקדוש ברוך הוא, מי זה הבורא שלך, תדע מי זה האבות שלך. שהכל יש, תדע מי זה התורה. וואו, שאתה מגיע לדבר כזה, שום דבר לא יכול לעמוד לך בדרך. לא זנדברג ולא גוז'נסקי ולא כל המדרובים האלה, ואלו ואלו מצרפים בבית הדשא, מה הם מעניינים אותנו? אני ממשיך הלאה. תפריע או לא תפריע, אתם לא מעניינים, בסדר. עוד אחד להיסטוריה. הם גם כתבו על הדפים של ההיסטוריה, שהם היו עוד, עוד אנשים שרצו לקום על התורה, והקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם, הציל לנו מאחרים, הציל אותנו גם מהם. אנחנו צריכים, אנחנו קמנו בנתעודת. נזכה בגאולה שלמה. נזכר, זה הגאולה האמיתית שלנו, גאולת הנפש, אנחנו בגלות הנפש. גאולת הנפש זה שאני מרגיש, כן, לא מסוגל, אתה מסוגל. כתוב, תזכר אותה לקדוש ברוך הוא לעובדו בלבב שלם, ובנפש חפצה, אמן, כן, יהי רצון.